משנה לו. עבדים פה, עבדים שם, מה זה העניין? אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה את עם ישראל בשביל לתת להם את התורה, על זה יש להוציא את בני ישראל ממצרים. אם עם ישראל היו אומרים לא מקבלים תורה, לא היה בכלל עניין ולא היה זכות להוציא אותם ממצרים. כל העניין שקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, על מה העניין? תעבדון את האלוקים על הארץ. ולכן, ממחרת הפסח, מיד אנחנו סופרים את ה-50 יום. מיד מתחילים להתקדש, להתטהר, להכין את עצמנו לקבלת התורה. זה המטרה. אם זה המטרה, אומר הקדוש ברוך הוא, זה דבר מוסר גדול ודבר של צורך גדול. אומר הקדוש ברוך הוא, אם עם ישראל עכשיו יבואו, ואני אבוא ואתן להם את התורה, הם לא ידעו איך להשתמש בה. לא ידעו איך להשתמש בה, למה? תורה צריכה מסירות נפש. אדם שלא יודע מה זה מסירות נפש, אז הוא לא ידע איך להתנהג. יש בצבא, שכחתי איך אומרים את השם הזה, אולי אתם תגידו לי. לא, יש בצבא אלה ששולחים אותם, אז הם מפחדים שאם האויב ישבה אותם, הם ייתנו להם מכות והם יגלו סודות. אז הם, זה נקרא... זה, הם עושים להם תרגיל. הוא עובר עינויים, הוא עובר עינויים קשים, נותנים להם מכות קשות מאוד. יש איזה שם. שבי, לא? משהו כמו פקם שבי, מה? למה? תורה, אין דבר כזה, אני לא נוח לי, אני משנה. אין דבר כזה. תורה, זה דברי אלוהים חיים, אין מציאות אני משנה. היום, אין לי כוח לקרוא קריאת שמע. אין דבר כזה. לא מסתדר לי היום. מה? אין לו מסתדר. תורה זה בלי פשרות. אז אדם צריך להיות מחונך לדבר. זאת אומרת צריך להיות מחונך למסירות נפש. איך יהיה מחונך למסירות נפש? תקפצו לים. הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. מה שאחר כך הקדוש ברוך הוא אמר למצרים, לכו תרדפו אחריהם. זה לא בשביל... שרצה כשבחו סתם לענות אותם. מה העניין? כבר הוציא אותם. גמרנו, גמרו את התיקון במצרים. זה כבר, אני רוצה לראות מסירות נפש לתורה. ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וישאו, אני רוצה לראות אותם בתוך הים. אני צריך מסירות נפש, זה מה שאני צריך פה. יש אמונה, ומאמינים בקדוש ברוך הוא, והכל בסדר. אבל בלי מסירות נפש, אדם לא יכול לקבל תורה. אין מציאות. אדם שאין לו מסירות נפש לתורה, לא יוכל להחזיק מעמד. אז מה עושים? שולחים את מצרים. והבני ישראל צוחקים. המבילי אין כברים במצרים. תראו איזה מצב הגיעו. אומר כשבחו כן. בבקשה, תקפוץ לים. אחרי שקפצו לים, מסירות נפש יש להם לתורה. כשבחו אומר, עכשיו הכל בסדר. עכשיו נקרא לכם את הים, עכשיו הכל על מי מנוחות, תקבלו את התורה. למה? כי אתם היום יודעים למסור נפש. ובלי זה אין לקבל תורה. כך היא דרכה של תורה. אדם שיש בו את המסירות נפש, אז הוא לא צריך עכשיו להתנהג כל הזמן במצב הזה. כל היום נשען על הרצפה. אין עניין. אתה צריך להיות במצב שגם אם יהיה לך את זה, אתה תסתדר עם זה. אז זה מה שעושים. עושים מסירות נפש וראויים לקבל את התורה. לכן הקדוש ברוך הוא בא ואמר למצרים, גירה אותם, שירדפו אחריהם. בסדר, נכון, בסוף קיבלו את הכסף, את הזהב, בים, ביזת הים, הכל יפה מאוד. מקרא הים, המצרים היו צריכים לקבל את העונש שלהם בים, הכל בסדר. אבל העניין הזה שעם ישראל היו צריכים לצעוק, והקדוש ברוך הוא אומר למשה, מה תצעק אליי? לא יעזור עכשיו שום דבר. אני רוצה לראות
שהם מוכנים למסור את נפשם. אדם אומר אלף אני מאמין בלב, בא לו עכשיו ניסיון קטן, בום, הוא נופל. לא, אני רוצה לראות אותך בניסיון הגדול שלך שאתה תקבל את התורה. זהו. למה? הנה, כמו שהגמרא אומרת, אישה כל פעם שהיא יולדת צריכה להביא קורבן. למה להביא קורבן? היא נשבעת שלא תזדקק לבעלה יותר. גם גמרנו, לא רוצה יותר. עובר יום אחד מהלידה, רק יגיד לבעלה אני הולך, לא, אני לא יכולה בלי בעלי. אתמול נדרת שלא תגעי בבעלך יותר. רק רואה את הילד, רוצה עוד אחד. רק רואה את הילד, רוצה עוד אחד. היה איזה רופא אחד בבני ברק, רופא צדיק, תלמיד חכם. אני זוכר, בזמנו באו אליו, הייתה אישה אחרי לידה של תאומים וניתוח ומשהו מצב. אז אמרו לרופא, מה אתה אומר? בשביל שהיא תתחזק, שתחכה איזה כמה תקופה ארוכה קצת וזה. אמר, תשמעו, אתם יכולים להגיד, אבל היא לא תסכים. היא תרצה מהר עוד. זאת אומרת, בהתחלה היא נודרת, אבל אחרי זה מיד היא רוצה עוד. אז חלה בקורבן. אז למה את נודרת בדלדה השנייה והשלישית והרביעית והחמישית? מה את ממשיכה? אין. זה היא לא עוזר אצלה. לכן אישה, אין בה לקבל אצלה תורה. כי אתה לא יכול להגיד לה תמסרי את נפשי. היא תגיע למצב שהיא צריכה למסור את נפשה, בום. היא לא תעמוד בניסיון. כי אישה דעתה קלה, זה מה שהגמרא אומרת. לכן אישה לא בשביל מלחמה. אישה לא יכולה, אתה לא יכול לשנות את הדברים. הם מנסים להגיד שזה אותו דבר, שהם שיכולים לבלבל את הראש. אבל אישה לא תוכל לעמוד בשבי, אם יבואו ויענו אותה, מיד היא תגלה. אבל גבר, אתה מלמד אותו לעמוד במסירות נפש, לא יגלה. לא בטוח, למה? אם יעלו אותו? לא, בשביל זה הם עושים להם תרגילים חזקים, והוא מצליח, רואים מי מצליח לעמוד או לא, הם יודעים, הם בודקים. אבל האישה לא שייך. כן, אנחנו רואים, זה מה שהגמרא אומרת. לכן, תורה, הגבר הוא מצווה על התורה. הוא יכול לבוא ולמסור את נפשו בכל מצב, בכל עניין, לבוא וללמוד ולהחזיק בתורה. ולא ליפול. ואנחנו רואים את זה. איך ייתכן עם ישראל בכל הזמנים הקשים שהיה לו? כל הגזרות הקשות. הנה, גם עכשיו, מנסים בכל מיני ניסיונות. על השם ועל משיחו. אבל מה? אנחנו איתנים. אנחנו רואים שיש לנו כוחות. מאיפה הכוחות האלה? מבני ישראל שמסרו את נפשם וקפצו לים. וגם יצחק. מכל, מאברהם אבינו, מיצחק, מכולם. יש לנו את השורשים. יש לנו שורשים, עם ישראל יכול להתקיים. נחזיק בתורה לעולם ועד. זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא. לכן, לא שקש בחור, שחרר אותה, ואחרי שנייה הולך רודף אחריהם. זה לא משחק. קש בחור, חליט להוציא אותם, יוציא אותם. אבל הוא רצה עוד דבר. שיהיה להם מסירות נפש לטוב. לכן אמר להם, עכשיו אני רוצה לראות שתקפצו לים, תקנו בעצמכם את המידה הזאת של מסירות נפש לתורה, ועכשיו תוכלו לקבל את התורה, ולהחזיק בה לעולם בעיר. זה דבר יפה. זה בשביל שוחה שבת. אנחנו סימן שין עין בית, הלכה ד' למה? אני צריך לעשות לכם מספרים, זהו. כל אחד, לעשות תורות. למה תמיד? מה הפרוטציה הזאת? אין שתי יד, כמו שאתה חושב, אין שתי חצרות. אין שתי חצרות יכולות לערב יחד. אלא אם כן יהיה פתח ביניהם. או חלון שיש בו ארבעה טפחים על ארבעה טפחים ויהיה קצתו בתוך עשרה טפחים על מוכה לארץ ואז אם רצו מערבין יחד ואם רצו מערבין כל אחד לעצמו יעיין לכמה סימן שין פיבר שיש בישראלים הדרים בשניים או שלושה מקומות כיצד יערבו לא יודע, נסביר עוד פעם אמרנו, יש לנו בתים ויש לנו חצרות אז העירוב החצרות, עירובי חצרות הרגיל
זה בשביל שאתה תוכל להוציא מהבית לחצר משותפת. אם זה חצר שלך פרטי, אתה יכול להוציא מהבית לחצר בית. אבל אם יש חצר, והחצר יש כמה בתים, שלושה ארבעה דיירים, אז כל אחד בתוך הבית שלו יכול לטלטל, אבל אם הוא רוצה להוציא מהבית שלו לחצר, כיוון שהחצר משותפת, לעשות עירוב חצרות, שהכל יחשב לרשות אחת, ואז מותר להוציא מהבתים לחצר, ומהחצר להכניס לבתים. עכשיו, מה קורה בסדר? הם עשו עירוב חצרות, הכל בסדר, מצוין. אבל יש עוד חצר, שמהחצר הזו יש עוד בתים. והם רוצים עכשיו להעביר מחצר לחצר. אז פה זה חמישה אנשים, ופה חמישה אנשים. לא יכולים להביא אחד. הם עכשיו רוצים, הם ערבו, כל אחד ערבו לעצמם, החמישה האלה לבד, והחמישה האלה לבד. הם אבל מה רוצים? עכשיו לחבר את שני החצרות, שכל העשרה יהיו חתיכה אחת. אפשר? למה אי אפשר? אומר מרן, אם אתם רוצים להתערב, אחד עם השני, אתם צריכים שיהיה לכם קשר. או, איך נהיה קשר בין שני החצרות? שיש מעבר מחצר לחצר. אבל, נקדים את המאוחר. אם בנו קיר מפסיק בין חצר לחצר, אי אפשר לעבור. אם אתה רוצה להיכנס לחצר השנייה, אתה צריך לצאת מהחצר שלך, ללכת במדרכה, לעבור להיכנס לחצר השנייה. הם לא יכולים לעשות עירוב. איזה עירוב? הם מופרדים ועומדים. את מה הם יערבו? איך יתערבבו? לא יכולים. על מצב כזה אי אפשר לעשות עירוב ששתי החצרות יוכלו לטלטל מאחד לשני. עכשיו, אבל אם אתה אומר שאין, אי אפשר, אז בשביל מה צריכים לעשות, מה הם רוצים לטלטל? התשובה היא, יש קיר בגובה 10 טפחים. ואז הוא עומד מכאן, הוא רוצה להעביר לחבר שלו שבחצר השנייה. אז יהיה אסור לו. הבנתם? למה? כי אין מעבר. לא רק הרעיון של מעבר, נכון? הרעיון של קשר בין שני החצרות. אומר מרן ככה, אין שתי חצרות יכולות לערב יחד, אלא אם כן יהיה ביניהם פתח או חלון שיש בו 4 על 4 טפחים. ויהיה קצתו בתוך 10 טפחים הנמוכים לארץ. צריך שיהיה בין החצרות מקום שהוא לפחות 4 על 4, ושהמקום הזה יהיה פתוח, שדרך המקום הזה יכול בן אדם. בקושי. אין מה לעשות, שמן יעשה דיאטה. אבל אדם נורמלי, רגיל, יוכל להשתחל משם ולצאת. אז זה נקרא שהחצרות מחוברות. אבל צריך גם שזה יהיה קרוב לרצפה, בתוך 10 טפחים. כי אם זה גבוה, אז זה לא נחשב למעבר. בשביל שזה יחשב שזה מעבר, צריך שזה יהיה נמוך. שהחלון הזה יהיה בתוך 10 טפחים שקרובים לרצפה. כן? למה? כיוון שאם זה לא נכנס בתוך 10 טפחים, אז מה קורה? יש כותל 10 טפחים. אם יש כותל 10 טפחים, זה הפרדה גבוהה. אז עכשיו יש לי שאלה. אם יש לו עכשיו כותל 10 טפחים, הוא מוריד במקום אחד ברוחב של 4 טפחים, הוא מוריד נגיד עוד 2 טפחים. זה הופך להיות כמו, זה נקרא מעבר? כל הכבוד. כל הכבוד. לא שאלה. כל הכבוד.
כל הכבוד. מרן מפורש, הגמרא אומרת את זה מה שאתה אומר. בוא נראה איפה אני אמצא את זה. לא, לא, זה בהלכה מפורש. נו, בוא תראה איפה זה כתוב. הלכה, מרן מפורש זה הלכה מפורשת בגמרא. מה שאתה אומר, זה כתוב בהלכה, אנחנו נגיע על שדה. מפורש בהלכה, מקום אחד מוריד ארבעה טפחים אפילו על חצי טפח, לא משנה. ברגע שמיעט אותו. כן, כן, אבל יש על זה כתוב גם מפורש. בסדר, בסדר, כתוב מפורש. הנה, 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 תקרא. בעמוד רשמם א', זה בהלכה ח', באמצע. זהו, הלכה ח', באמצע הלכה. כתוב עקר חוליה, זה מרן מפורש, זה גמרא. כן, עוד עוד תמשיך באמצע. כן, עוד עוד, תקרא, בשורה החמישית. בשורה החמישית. עקר חוליה. כיוון שלא נשאר שלושה עד... לא, עקר חוליה. מה יש לך? תראה לו. עקר חוליה מראש הכותל למעטו, מגובה עשרה, אם יש בה במשך ארבע, מענה בין לעשותו כפתח לערב יחד. בין, יש יכול להשתמש בכל הכותל. יכול להשתמש בכל הכותל. אז זה בדיוק. מפורש מה שאתה אמרת, הלכה המפורשת, שברגע שאתה בגודל ארבעה טפחים הורדת את הכותל במקום אחד אפילו, אז מה? אז זאת שזה מכאן כבר מעבר? גמרנו. אז מילא אתה יכול לעשות עירוב, והשני החצרות יכולות לערב יחד. כן, אז עכשיו מרן כותב, או חלון, או פתח, ויקסתו בתוך עשרה, ואם רצו מערבים יחד, ואם רצו מערבים כל אחד לעצמו. ברגע שהוא יערבו כל אחד לעצמו, גם יהיה מותר? לא. כל אחד יערב לעצמו שלו, כל אחד לעצמו. יעשו רק בחדר שלו. אבל מה, בשביל מה מרן צריך להגיד, אם רצו כל אחד מערב לעצמו? זה מה שאני לא מבין. אני אגיד לך למה. אם יש לנו חצר, שיש שם עשרה בתים, תשעה רוצים לערב, אחד לא רוצה לערב. מה נהיה? אי אפשר. לא תופס העירות. לא תופס. יפה. עכשיו, אם יש לנו שני חצרות, והן מחוברות, אין הפרדה ביניהן. אין הפרדה. זאת אומרת, אפשר לעבור מאחד לשני. כן. אז מה? זה לא נקרא שתי חצרות, זה חצר אחת. זה נקרא חצר אחת. לא אי אפשר להגיד, אנחנו החמש נעשה לעצמנו והחמישה האלה לעצמם. לא, אין דבר כזה, החצר היא חצר אחת. אז אומר מרן, אתה יכול פה אם יש גדר, והגדר הוא גדר, רק במקום אחד חסר בו איזה פתח. אני לא אחשיב את החצרות לחתיכה אחת, אלא יש לך את שני האופציות. כל אחד לבד. אם תרצו כל אחד לבד אפשר, ואם תרצו ביחד גם אפשר.
אבל אם לא היה בכלל את הגדר, חייבים רק כולם יחד. לא יכולים להתחלק. זאת אומרת, הגדר הוא מועיל. קמינה גדולה. קמינה גדולה. כן, זה מה שכותב מרן. אז לכן, אם רצו, כל אחד מערב לעצמו. אם לא רצו, רצו ביחד, יכול לעשות גם ביחד. כי אם יש רק פתח, זה מראה שכל רשות היא נפרדת לעצמה. ויש רק פתח. אבל אם זה פרוץ לגמרי, אין קיר בכלל, אז הכל נהיה חצר אחת. אי אפשר להתחלק, להגיד, אנחנו חמש פה, הם חמש שם. אין מצב. מבינים? הלכה, היי. חלון שבין שתי בתים. שני בתים, אפילו הוא למעלה מעשרה, אם רצו מערבים יחד, והוא הדין לערובה שבין בית לעלייה, שאפילו הוא למעלה מעשרה, אם רצו מערבים יחד. ואפילו אין שם סולם לעלות בו, הגעה, ומכל מקום, בעינן שיהיה רוחבו ארבע על ארבע. ואם עשו סריגה לפני החלון, בטל מתורג חלון. יפה מאוד. מה זה סריגה? זה סורגים. טוב, בואו נבהר. בואו נבהר את הלאה. כותב מרן. יש, מה שאנחנו דיברנו עכשיו, זה שתי חצרות, שאנחנו אומרים בשביל שהן יהיו חצר אחת, צריך שיהיה פתח ביניהם. אז אמרנו שיהיה פתח או חלון, אבל צריך שזה יהיה נמוך. בתוך עשרה. למה? כי כיוון שאתה רוצה לעבור מאחד לשני, אם כבר יש עשרה, זה כבר נשאר עם חיצה, גמרנו. אז ממילא כל אחד הוא בנפרד, אתה לא יכול להתערב. אבל אם זה מדובר על בית, שני בתים. בית מכאן, בית מכאן, הם רוצים להעביר מבית לבית. אז הם רוצים לעשות עירוב, עירוב חצרות, זה נקרא עירוב בתים. שם גם אם יהיה חלון גבוה, יהיה אפשר לעשות עירוב. למה פה בחצר אמרנו צריך שיהיה בתוך עשרה? ובתוך הבית, אומר מרן, אפילו אם זה גבוה, אם יש בו ארבע על ארבע, הוא מקשר בין שני הבתים, מועיל. או, אומר מרן, ארובה. מה זה ארובה? מה זה ארובה? חזק וברור. פעם, עד היום, הנה יש לנו בית כנסת, איפה היו עושים חלון? הלל הזקן, מה קרה לכם? מה קרה? אני הזקן פחד. עד היום, תבואו, תראו, ברחוב נבון, יש בית כנסת זכור לאברהם, יש בית כנסת סיטון. יש שם בית כנסת, אתה מסתכל בתקרה, חלון, אתה רואה את השמיים. גם בית כנסת של זה, ככה היו עושים את החלון מלמעלה. למה? שייכנס אור. אתה רואה מתי השקיעה, מתי הזריחה. היו עושים ככה את החלון מלמעלה. מה הבדלת לפה? לפה שחלון. תקרפו, מה הבדל? מהתקרה נכנס אור יותר טוב. מגיע האור ככה ישירות. אז עכשיו, החלון הזה, זה נקרא ארובה. אז זה פתח בתקרה. עכשיו, יש לך פתח בתקרה, ויש למעלה עוד קומה. אז הפתח שלך לא לשמיים. הפתח שלך לדירה שלמעלה. זה גם נקרא חיבור, ואפשר לערב. אבל זה לא בתוך עשרה. צריך סולם. צריך חלון פתוח. מה זה פתוח? אם יש לו ציר שאתה יכול לפתוח והוא נפתח, אז זה בסדר. לא שזה נעול. אם זה נעול, אולי אם נעול, לא יודע, זה שאלה טובה. לפי דעתי, אם זה נעול, זה יכול להיות טוב. כי כל פתח אתה גם נועל אותו, אבל הרעיון הוא שאתה גם פותח אותו. אבל סורגים, אדם ששם סורגים, לא ראיתי, יש כאלה שנכון עושים בשביל לדלות כביסה, עושים
אבל בדרך כלל שאתה רגיל, זה קבוע. אין מצב שאתה יכול לעבור דרך הסורגים. אין דבר כזה. אם באמת יעשו סורגים עם צירים, יכול להיות שזה יחשב לפתח. אבל מה שמדבר פה, שזה, כן, כמו שהיו עושים פעם, טריסים, נכון. נכון. אבל ברגע שאתה עושה סורגים, זה נקרא שסגרת את המקום. כי אתה לא יכול לעבור. אני צריך שיהיה אפשרות שבן אדם יעבור. עכשיו, יש לך ארובה בגן. יופי, יש ארובה. אין סולם. אתם מזכירים לי, היינו ילדים קטנים, היה אחד מהדיירים אצלנו בבניין, רצה לבנות על הגג. עכשיו, אצלנו הבניין, רבי יהודה, זה בשבילך, אתה באת בזמן, בוא תשמע. הבניין אצלנו היה, יש מדרגות, אבל לגג אין מדרגות. יש חור ככה, מרובע, סולם, ויש כזה מכסה שנסגר, הוא כבד. שבשביל שהגשם לא ירד, אז היה מכסה מברזל ככה, אתה... הרבה בתים ככה. מלא בתים, עד שאתה פותח אותו ואתה נכנס, וואי זה, כל פעם היה קשה מאוד. טוב, זה היה ככה הגג. אין מעקה לבניין. יופי. בא אחד הדייר שגר למעלה. רצה לבנות. רצה לבנות. היה לו באמת צפיפות דיור גדולה מאוד, היה לו שני חדרים והיה לו יותר מעשרה נפשות. רצה לבנות למעלה. הלך לאחד השכנים, זה היה שני בלוקים מחוברים, לבקש ממנו אישור. היה זקן ככה מבוגר, אומר לו, תגיד לי, אני לא מבין, אתה רוצה לבנות למעלה, ואיך אתה תעלה, מהסולם? אומר, אני לא מבין, מה, אתם תעלו מהסולם? מה תעשה למעלה חדר, איך תעלה מהסולם? אני זוכר, זה היה... בנה או לא בנה? בסוף לא בנה, היה מישהו אחד שלא רצה לחתום לו, אז לא בנה. לא היה לו מדרגות, לא בנה. לא היה לו מדרגות, כן? אז עושים מדרגות ועולים. אבל אם יש לך סולם, אפילו אם אין סולם, זה נחשב שיש לך חיבור בשביל לעשות עירוב. למה? כי יש לך אפשרות שאתה יכול לעבור. אתה יכול להביא סולם. למה יש אפשרות? ההוא מלמעלה יכול לקפות. אז זה גם נקרא שיש אפשרות. זאת אומרת, אני צריך שיהיה קשר בין שני הבתים. אז יש אפשרות שיש קשר בין שני הבתים, אפילו אם אין שם סולם, כיוון שזה פתוח, זה פתח, זה מועיל. אבל אנחנו אמרנו, הרי צריך שיהיה בתוך עשרה לרצפה. התשובה היא זה ההבדל. יש הבדל בין חצר לבית. בית, משתמשים, אמרנו, גם גבוה. גם בגובה אתה משתמש בכל הגובה, אז אנחנו מחשיבים בית נחשב הכל. כמה שיהיה תקרה גבוהה, הכל נחשב. אז אם יש חור באמצע בין קיר לקיר, זה גם נחשב חיבור. אבל בחצר, כשאתה מדבר על קרקע, השימוש הוא הקרקע. לכן שמה אני צריך שיהיה בתוך עשר. כן? זה ראינו את זה גם בדיני המחיצות. הסברנו מה ההבדל, למה רשות היחיד עולה עד השמיים, ורשות הרבים עד עשרה טפחים. נכון? מה הסברנו? אמרנו שרשות היחיד הדרך להשתמש גם יותר מעשרה טפחים, גם בגובה. ממילא אין סוף לגובה. אדם הולך קונה בית גבוה. מה הוא אומר? הוא עוד יותר טוב, אני אעשה בוידם, אני אעשה גלריה, אני אעשה מדפים גבוהים, ועל הארון, ומעל הארון עוד ארון. אין סוף. כן? זה דרך ברשות היחיד. אבל בחצר, ברשות הרבים, אין, אתה משתמש את הרצפה, זהו. לכן, רשות הרבים עד עשרה. מעל עשרה זה כבר מקום טוב. אין דרך שימוש. רשות היחיד עולה עד השמיים. זה מה שאמר מרן, גם אם יש ארובה, זה נקרא חיבור. למה? ברשות היחיד אתה משתמש גם בגובה. ואז יוכלו לערב שתי הבתים האלה. ואפילו אין שם סולם לעלות בו, ומכל מקום בעינה שיהיה רוחבו ארבעה על ארבעה. כן, צריך להיות שפחות שיהיה תמיד ארבעה על ארבעה. ואם עשו סריגה לפני החלון, בטלה מתורת חלון. יופי, הלכה ו', מי קורא? בית שיש
שבין שתי חצרות והוא פתוח לשניהם וערב עם שתיהם, אבל החצרות לא ערבו זה עם זה, אין לטלטל כלים ששבתו בבתים מחצר לחצר על ידי בית זה שביניהם. היה בין שתי חצרות כותל גבוה 10 טפחים, או שהיה הקרקעה של אחת מהחצרות גבוה מחברו 5 טפחים, ועשו עליו מחיצה 5 להשלימו 10, הם יכולים לערב יחד. ואם היה הכותל גבוה לפניהם 10 והיו בראשו פירות, בני שתי החצרות יכולים להורידם לחצרות וכן להעלות עליו מפירות ששבתו בחצרות ולהורידם ממנו לחצר אחרת. בין שהכותל רחב 4 או אינו רחב 4, אבל פירות ששבתו בבית, אם הכותל רחב 4, אסור להעלות לו ולא להוריד ממנו, ואם אינו רחב 4, מותר, ובלבד שלא יחליפו כדי לא להשימן. ואם היה הכותל גבוה לאחת מהחצרות 10 ולשנייה אינו גבוה 10, כגון שקרקעו של אחד גבוה משל חברו, מי שאינו גבוה לא 10, מותר להשתמש בו אף בכלים ששבתו בבית. והשני אסור להשתמש בו, אף בכלים ששבתו בחצר. והוא שיהיה הכותל רחב 4, אבל אם אינו רחב 4, מותר לשתיהם להשתמש בו אף מן הבתים, אפילו ערבה כל אחת לעצמה. כן, הלכה ארוכה עם הרבה פרטים, אבל בקלות, בעזרת השם. יש לנו, אמרנו, 2 חצרות, יש בתים. אמרנו, בשביל שיהיה אפשר שמהחצר הזאת יעבירו לחצר השנייה, צריכים כולם לערב ביחד, בשביל שיהיה 2 חצרות יהיו חתיכה אחת. אבל אם יש דוגמה, חצר מכאן וחצר מכאן, ויש בית שנמצא באמצע, יש מעבר בין הבית, מה פירוש באמצע? באמצע הכותל יש לו, יש מחסן גדול. לא, יש לו בית, הבית הזה יש לו פתח גם לחצר הזאת וגם לחצר הזאת, יש לנו מעבר מהחצר הזאת. כן? אז אתה יכול, דוגמה, בשביל לעבור מחצר לחצר, איך אתה עושה? נכנס לבית יותר דרך הבית האמצעי, זה בית, בית מעבר נקרא. זה חד שיוצא לי למכור את הבית. מה? זה חד שהבית שהוא תקוע בין הבניינים לא מוכר אותו. למה? הוא רוצה בניין שלם. הוא חולש על הכל. אז עכשיו, הוא יש לו פתח גם לחצר הזאת וגם לחצר הזאת. אז אם 2 החצרות ערבו, מצוין, אבל אם לא ערבו ביניהם, יהיה אסור להעביר מהבית הזה ולהעביר לחצר אחרת, על פי שהבית לכאורה מחבר אותם. לא יועיל. למה לא יועיל? אבל הבית עשה עירוב בשני החצרות. גם אם הוא יעשה עירוב בשני החצרות, אבל אלה לא עשו עם אלה. הוא לא, בדיוק, הוא לא יכול בעירוב שלו לחבר אותם. אם יעשו כולם עירוב אחד, נכון, אבל אם אלה עשו לעצמם ואלה עשו לעצמם, זה שהוא ישתתף איתם זה לא יעזור. אבל אם העירוב אצלו, יכול להיות שזה כן יעזור. לא, זה לא יעזור. זה לא יעזור. יעשו עירוב אחד לכולם. אבל אם הצד הזה עשה עירוב בנפרד, בצד הזה עירוב בנפרד, הבית שלו לא יעזור לחבר אותם. אפילו שמחוברים. כן, לא יהיה אפשר להוציא מהחצר הזאת, החצר השנייה, דרך הבית שלו. יעשו עירוב. למה, למה לא? כי צריך עירוב בחצרו. אבל הוא באמצע, הוא מחבר שני חצרו. לא יועיל. כי הם בנפרד, והם בנפרד. אז הוא עצמו מותר לו. אבל הם, האחרים, לא יוכלו, כן. אבל אם הוא משתתף יחד עם אחד מהחצרות, הוא יכול לעמוד. הוא משתתף יחד איתם. הוא אין לו בעיה, הוא יועיל. לא בירוש השתתף. אין לו בעיה, הוא בוא לא השתתף. מי שיחבר את שתי החצרות... בעירה עם שתיהם. לא, לא יעזור. אין לו בעיה. לא יעזור, לא יעזור. למה לא? כי יש פה 5 ויש פה 5. הוא 11, הוא באמצע. אלה 5 עשו עירוב בנפרד. ואלה עשו עירוב בנפרד. טוב, ביחד אבל. הוא השתתף עם 5 האלה ועם 5 האלה. אז הוא כן מעורב, אבל אלה
החמישה האלה לא יוכלו, הם לא יתערבו עם החמישה האלה. הוא לא חיבר. העירוב שלהם אלה זה עירוב אחד, והעירוב של אלה עירוב אחד. איך יתעברו? הם לא יתעברו. הוא עירב עם זה וגם עם זה, זה לא קשור. רק עירוב הזה, רק עירוב אחד. החצר אחד הוא רוצה. הוא לא רוצה לעבור על החצר השני. הוא יכול גם לעשות עם אחד. עם אחד, כן. אבל במציאות, גם אם הוא יעשה עם שתיהם, זה לא יעזור. כי אלה הרי בנפרד, ואלה בנפרד. זה שהוא מחובר לשתיהם, בסדר, הוא יהיה מותר לו. אבל הם, כל אחד זה בנפרד. צריך שכולם יעשו עירוב אחד לכולם, ואז הכל נהיה חתיכה. איך יעשו עירוב אחד לכולם? כולם ישימו לי, הם ישימו את הכל במקום אחד ויגידו, עושים עירוב. לא, אם יש כותל גבוה עשרה לא יעזור עירוב. הבית, הבית הזה. שתי חצרות יכולות לעבור לך בית, כן. כן, מה הבעיה? זה בית פרטי, מה זה נחשב? מה נחשב? מה השאלה? זה נחשב מעבר, זה בית פרטי, הוא לא ייתן להם. מה אם הם עשו עירוב? לא, מה זה לא ייתן להם? הוא עשה איתם עירוב, מה? הוא יעבור אותו הבית, מה? העירוב שהוא עושה. אבל אם הוא עושה איתם עירוב? עושה עם צד ימין לחוץ, עושה עם צד שמאל לחוץ. יפה. אלה של ימין לא יכולים לעבור דרך הבית שלו לצד... למה? אם הוא מסכים להם? אם הוא אומר, אני עושה... מה הבעיה? מסכים, מה זה בית פרטי? איפה התמימות? רשות. איפה הפרטיות? כן, מה זה קשור? זה שבפה הוא אומר, זה לא מעשים, זה לא יהיה. מציאותי זה לא יהיה. אני עושה עירוב, ואיפה... לכן ההלכה אומרת שבאמת זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה לא תופס. כי החצרות, יש ביניהם מחיצה. אז לא יועיל שהוא ישתתף עם אלה ועם אלה. זה לא יעזור. הם יעשו ביחד, כולם. רק, לא, לא יעזור גם אם יעשו ביחד, כולם לא יעזור. כי יש מחיצה. כל הבעיה שבין החצרות יש מחיצה. אבל הבית שלו, פתח לא עושה בעירוב. הבית שלו מולו את הפתח. אם הוא לא רוצה שיעברו דרך הבית שלו. אם הוא לא רוצה משהו אחר, זה לא יעזור, לא יעזור. בית של בן אדם לא יכול להיחבר. עכשיו, אם משהו אחר לעבור דרכי, לחצר השני. מה לא יעזור? זה שאתה מרשה. אם אין עירוב, אם אין עירוב, אתה לא יכול. אבל אם יש עירוב ביחד, אתה כן יכול. עוד פעם, כמה שזה בית, זה מה שאמר, הנה, זה מה שאמר הצדיק. אני משה לך. לא יעזור, זה בית, זה בית בנפרד פה. אין בין החצרות קשר, אם זה רק דרך הבית שלך, זה לא תופס. ואם אני משאיר לעבוד, אני אחזק לך עירוב, שתסכים על... לא עוזר, לא עוזר. אתה לא מסכים באמת. לא, אני לא מסכים באמת. אבל שלפני לפתח. האישה בבית, מסכים לאח שלי. מה? באח שלי, אני מסכים, לא רוצה שעבוד אותי. מה, אי? יש מציאות כזאת שיכולה להיות? לא, שניכם צודקים. המשנה ברורה כותב נכון. לא פושטים, קודם כל, עכשיו, חכית... רגע. רב שלמה, אתה צודק. המשנה ברורה גם מבין. אם הם, החמישה האלה ערבו לבד. והחמישה האלה ערבו לבד. עכשיו, מה זה עירוב? לוקחים פת, נכון? לוקחים פת ומזכים לכולם, מניחים אותו באחד הבתים. אלה לקחו פת והניחו באחד הבתים. באיזה בית הניחו? באמצעי. אז אם שניהם שמו את העירוב באמצעי, אז כולם נחשבים שגרים בבית שלו, ואז יהיה מותר גם לעשות מהבית שלו קשר. אני אמרתי את זה לפני כן, העירוב אצלו יהיה מועיל. למה? זה מה שאתה אומר, כי כמה שהוא נתן להם רשות לעבור, אז הוא ביטל את רשותו. זה מקום פרטי. יש הבדל בין לקבל דייר לבין לעשות את הבית מעבר. הוא יכול לעשות את הכול. מי שבא לשכן מפה, אני מרשה לו לצאת בצד שני. תראה, בוא אני אגיד לך משהו. דרך חדר שינה, מה? אז בוא אני אגיד לך משהו. כיוון שזה בית פרטי שלך, אתה יכול להרשות הכול. אין הגבלה בעברה ובירושה. זה לא אמיתי, זה לא, אני לא נותן את זה באמת מהלב, אני לא אסכים שאף אחד יעבור דרך החדר שלה. אם לא היית מסכים. יש בחורות ואישה, מה? אם לא היית מסכים, רגע. אם לא היית מסכים, שנייה. זה בדיוק המקרה, אבל אם לא היית מסכים, לא היית מסכים לשים את העירוב אצלך. הרי אנחנו באים אליך, אומרים לך, אתה מוכן שנשים אצלך את העירוב? אתה מוכן שנעבור? אתה אגיד לא, אתה אומר כן, אמרת כן. זה שאני עושה עירוב, זה לא שיעברו. שיבואו אליי, יבואו בדלת, ויאכלו את הלחם,
ליד הדלת. לא, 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 לעבור דרך הסירוב שלי. אבל עוד פעם. בוא ניקח, בבית ישראל יש לבוא בתי כסירות. אם אתה אומר מפורש שאתה לא מוכן שיעברו, אז העירוב לא יתפוס. אז העירוב לא יתפוס. לא יתפוס. בית שבן אדם לעולם לא יהיה מעבר. איך נוהגים כל השבוע? זה נכון מה שאומרים. איך נוהגים שם כל השבוע במקרה כזה? אנחנו למדנו, לא, לפני שני הלכות, למדנו שיש בתים שהם דירות אחת בתוך השנייה. כן, מאה שערים. איך קיבלת? לפני שהוא עובר, הוא אומר... מצלצל אליו, אני בא... איזה מצלצל? עוברים! אחד בדור השני נכנסים, עוברים! אנחנו הראשונים... בוא נשאר, חברים. בדיוק! למה? יפה! אבל אלה האמצעים, אז הם לא חיים? אבל האחרונים, הוא רק בא אליו, הוא לא עובר דרכו. נכון, אבל רגע, אבל אלה שעוברים דרכם, מה הם? הם לא חיים? זה לא נחשב עירוב. לא עירוב, אבל מבחינת המציאות של החיים שלהם, איך הם ישנים? איך הם חיים? עובר דרכם. זה אותו הבעיה שאתה מדבר עליה פה. התשובה היא שכן, אם בן אדם מעלית שהוא חי ככה, בסדר, כמו שאמרנו, יש אחד חי בחדר מדרגות. כן. אז הוא חי בתוך כולם, נכון? הוא לא עוסר בעירות. לא מאשימים אותו, אבל הוא מציאות, הוא יכול להיות, הוא חי ככה, זה לא נורמלי. אז תגיד, הוא עכשיו בבית בשבת, אין, יש רק גברים שם, זהו, ישנים בלילה רק גברים. יכול להיות המציאות. אבל אם הוא נתן רשות, נתן רשות. אז אם ישימו כולם את העירוב, החמישה האלה והחמישה האלה, עירבו בנפרד. אבל את העירוב איפה הם שמו? בבית האמצעי. אז הוא הבית שלא מחבר את כולם. וכיוון שהוא מחובר לשתי החצרות... לא נגיע את זה שאתה בית באמצע, הייתם מסכים לזה? עוד פעם, זו שאלה אחרת, מסכים או לא מסכים. מה זה, חדיד? אז לא מסכים, אז לא תופס העירוב. חדיד. הוא מוכן, בשביל שבת, בשביל שכולם יוכלו לעבור, הוא מוכן לפנות להם את הבית. מה הבעיה? הרב, בבתי הונגרים, יש לי מבטאות הבחור, נכון, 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 יש מצב של אחר כזאת, עכשיו אמר זה בפני הבית, בסדר? בשביל להגיע לבקרסת שמה, אתה צריך ללכת עד הקניון, כל סיום. אז אני בשבת, אין לי בעיה, אתה עמוד דרכי, לא אכפת לי, בסדר? אני לא תפילה, אני מרצה. כמה, כל המתמעלים. מה, למה לא? אתה לא תסכים, אני אסכים, דוגמה. כנראה, שלומי, כנראה שאתה לא היית בתמו. בוא אני אגיד לכם משהו הנה עד שהרב יגיע אני אגיד לכם משהו יש דבר כזה מושג אנשי ירושלים למה יש כזה דבר? למה אין אנשי בני ברק? יש בתורה ראינו אנשי סדום אבל אנשי ירושלים, מה יש עניין בזה שאומרים אנשי ירושלים? הם מיוחדים, הם מלאים חסד. אומר, העניין הוא, אומר את הגמרא, רגילים לעולי רגלים, הכל מלא, כל הזמן. כשהיו עכשיו בחג הפסח, מכל העולם באים לבית המקדש. איפה היינו? הרי אתם יודעים, היה מדובר, בוקר טוב. היה מדובר במיליונים! איפה יהיו? איפה? אתם חושבים יכולים כמו היום לסחוב אוכל, יכולים לסחוב, יש מקררים, מכוניות, יש בתוך המכונית מקרר, צדניות שומרים קור, חום, אני יודע מה, אנשים מבשלים את הכל שמים במקפיא, באים מביאים רק מחממים, לא היה מציאות כאלה שמה. אז איך היו יעשו, שהיו באים לרגל, איך יכלו לעשות את הדברים האלה? הגמרא אומרת, זה היה אנשי ירושלים. הם היו אנשי ירושלים, מקבלים אותם בתור אורחים. היה בן אדם יודע, מי שגר בירושלים, בחג אין פרטיות. כל הבית שלו, למה? סוכת החסד. ככה, היו יודעים לקבל את כולם, זה היה אנשים אחרים. בן אדם במקום אחר לא יכול לחיות במצב כזה. אבל זה אנשי ירושלים. זה אנשי ירושלים. אז היא לא תבוא לגור בירושלים. מה עשו?